אמא שלי, מה זה? הייתה מתלהבת כל פעם, הייתה שואלת אותי על זוגות יהודים ערבים, אם יש, זה כל מה שהיא רצתה בערך. אמא שלך הייתה שמחה? אני לא יודעת עליי, נראה לי שכן, אבל היא התלהבה לשמוע על אחרים, זה היה נראה בעיני הסמל הדו-קיום כזה. אנחנו נראים. איפה קחלן? אלן, מין בחקי? אתה יודע שזו הפעם השלישית שאני רואה אותך מהחלון. אתה יודע מה אומרים על פעם שלישית. גלידה? למרות שאני אף פעם לא הבנתי למה. שאולת. אנש. גלידה. אם אתה לא עסוק. לא. זאת אומרת, כן, אני מתכוון שאני לא... אני לא מכיר את הגלידה, אבל אני כן עסוק. אני כן רוצה, אני מתכוון שאני רוצה להיפגש בגלידה איתך. במרכז. טוב, הנושא החם. סתם, אני באמת רוצה לשאול אתכם, למה אתם חושבים שהעולם, ההורים, הטלוויזיה כל כך אובססיביים לעניין הזה של זוגות? כאילו, זה כל כך הרבה יותר מתעסקים בזה ממה שזה באמת קורה במציאות. היה לכם זוגות ערבים וילדים? מה שכבר? בתיכון לא. ביסודי, אבל בתיכון לא. לא יודע, נראה לי היה. אבל מי שרציני, בס היה לא פלרטיישן. לא. כאילו ביסודי פחתי. אצלנו יש זוגות, עלינו ברמה. באמת? כן. אבל זה כאן, מכאן שפי קופלס, אופישלי קופלס, בס כאן פי, נו, יתלע מע בעד, או יחדרו פילם, או איש פי היק, כאן פי. בס על חפיף. לא, بس ما كانوا يخافوا كيلو. ומדי? אקיד בחافوا, אקיד في ناس تخبي في ناس تحكي في ناس لا حسب كل واحد ومن وين جاي واي عيلك. ده كيلو الكصه, ده الفخد اخي كيلو ده الجبول اخي جدول شيقول لخصات ده داين كيلو السي של المرد. نכון, السي של كيلو لي تربب. شو انت بتفكري عن هاي الموضوع تبع الزوجات وكل هالاشياء يعني שזה מאוד מראה על הדו-קיום, כאילו מסתכלים על זה, יש זוג מעורב, אז יבא, דו-קיום, אז זהו, שלום עולמי יבוא מהזוגות האלה. ג'ה תני כתיר בפרג'י על הנזרה תבעית العالم علينا, שזה אינתו עיישים ג'ד מע בעד ופי ביניתכו, יעני, תקף ומשטרקה, אז לזה מראה שיסיר אינו פי זוגות. כאילו זו תוכחה ל... כן, כאילו זה... זה באמת עובד. Proof of concept. יש הרבה משפחות, הרבה הורים. נכון, נכון. יש ילדים של הורים מעורבים. כאילו גם אם יש זוגות בכיתה שההורים שלהם הם חצי-חצי, כאילו ערבי ויהודי, אז רואים גם את המחשבה של הילד עצמו שהיא נורא מבולבלת, כאילו הוא לא רוצים ילד מסובך. כן, אנשים חושבים שזה... כן, שזה חממה לזוגות צעירים. כן, חממה להיכרויות, כאילו. לא.